הנה דני זקן. תכף רגע אחד הפינה האלמותית שלנו. ולאחריה, לא תאמינו, שידור חי של לילה חי מאוד וחם מאוד מתל אביב. עם אמנון פאר ואורחיו. שלום לך. איך אני לא שומע רעש, אמנון? הבטחת הרבה אנשים. אתה רוצה רעש, תמחו כפיים, חבר'ה. הם מוחאים כפיים לשידור הציבורי. כל הכבוד. אתה יודע, בשבילי ובשבילך, כל המאזינים. כן, כולם פה. אנחנו חוגגים 20 שנה לתוכנית. 20 שנה? נכון, באיחור אמנם. כן. אבל אין מה לעשות, זה מה שיש. בצוק העיתים, זה מה יש, אבל זה גם נהדר. ועל יד המיקרופונים עומדות שתי בנות יפהפיות. פעם אמרו שזמרות אופרה נראות כמו מקרר. מה, הם נראו כמו מקרר. איזה נראו, שתי פצצות, ויש שלוש פצצות נמצאות פה. שתיים מהן, תשרנה עכשיו, נעמה אלן. היי. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? יופי, מה את עושה היום באופרה? היום אני מופיעה כבר בכל העולם, אבל בקרוב תוכלו לראות אותי בריגולטו שעולה ביוני. ביוני, וגם דון ג'ובאני שעלה באקו, גם כן ביוני במהלך פסטיבל מצדה. יוצא מן הכלל, ושירי הרשקוביץ, מה את עושה היום? אני סיימתי ממש בשבוע שעבר הפקה של דון פסקואלה, שרתי את נורינה באופרה הישראלית, והפקה הבאה מצדה. מצדה, בבקשה. ואיתן שמייסר ליד הפסנתר, אלן איתן. אלן אמא, אני רוצה להגיד לך משהו שפעם אמרו לי. אתם יודעים מה ראשי התיבות של פנסיה? מה? נו. פעם אמרו לי שזה פניו נפלו, סוף ימיו הגיע. אבל אני מניח שזה לא המקרה כאן. לא, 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 לא. Don't mention it again. אני רואה אותו... לאמנון כלום לא נפל. הוא לא נראה כמו פנסיה. כלום לא נופל, לאמנון. הנה הוא אומר. אנחנו בטוחים, וגם התוכנית הזאת היא... ובאמת, אנחנו היינו פה עורכים שבועים במשך הרבה זמן, וממש היה לנו כיף לבוא אחרי הופעות, אחרי... רבותיי, אני מבקש שקט, מדברים ברדיו עכשיו. לבוא לפה אחרי הופעות, אחרי קונצרטים ולהתארח כאן אצלך באולפן הזה כאן עם כל הצוות המדהים של התוכנית. רבים וטובים מהאופרה עברו כאן, ובאמת אנחנו רוצים להקדיש לכם את אחד הדואטים הכי יפים בתולדות האופרה, שאנחנו עוד מעט מעלים אותה הפקה מלאה של האופרה הזאת, סיפורי הופמן מאת אופנבך, החל מסוף, מאמצע חום, עוד שבועיים באופרה הישראלית. אני גם אנצח על חלק מההופעות. המנצח הראשי של האופרה זה פדריק שזלן, סולנים נהדרים מהארץ ומחול, והדואט לילה של אהבה, לילה יפה, לילה של אהבה, לילה חי מאוד. אברי ניניו, אברי ניניו מצלם, אברי תצלם את היפות האלה בחייך, אז אי אפשר, זה צריך להיות ביוטיוב. אני רק רוצה להגיד תודה גם לכל המאזינים בחוץ לארץ, שולחים לי אס-אמסים מלוס אנג'לס, שאומר, איזה כיף לנסוע באוטו ולשמוע אחר הצהריים בלוס אנג'לס. דורון זהבי, תודה רבה לך חביבי. חברים, אני מבקש, נעמה גולדמן, שירי הרשקוביץ, איתן שמייסר ליד הפסנתר. סיפורי אופן, בבקשה.
דבר. חברים יקרים, אתם באולפן ראיתם, תראו את זה גם ביוטיוב, אבל באמצע החלק השני, דניאלה לוגסי נכנסה והחליפה את שירי הרשקוביץ. מה לעשות? אין הסופרניות, זה לא... אל תשאר הדבר אחר, אין מה לעשות. זה סיפור אחר. אמנון, ככה הפולניות גומרות. רגע אחת, אני אשאל אותן, זה נכון בנות? הן לא מגיבות, אה? בבקשה. איזה יופי, האופרה הישראלית, חברים יקרים. הם לא הולכים לאף מקום, כי לכל אחת יש גם עוד דבר אחר. הלילה חי מאוד מאוד, ומחר לא צריך לקום לעבוד. ברדיו מדברים ומלכים וגם שרים, זה אמנון פאר ופרלמנט ששדרים. והיה, מה יהיה, מה קורה ומי אמר, איפה כן, מה עשו ומה מותר. אז חלס הסברים וקשקושים ועוד ועוד, חבל לנו לקר. כי הלילה חי מאוד. החגיגה הזאת אי אפשר להפסיק.